כשאלברט מגיע לאושוויץ, הוא מגיע לא פחות ולא יותר אל התנורים, וזה גם מה שמאפשר לו לשרוד את כל המלחמה. ושואלים אותו, מה, גם הספרדים הגיעו לכאן? הוא עונה די בצחוק, אומר, לא, אנחנו פה בהתנדבות. אלברט הוא ייצוגם של רבבות יהודים מסלוניקי שהגיעו לאושוויץ ולבירקנאו. לא האמינו שהם יגיעו לשם. ובסופו של דבר נאלצו להתמודד לא רק עם העובדה שהם יגיעו אל לב ליבו של התופת ב-43, אלא גם שהם בכלל יהיו חשודים כמי שלא שייכים אל המקום שאליו הם הגיעו בעל כורחם. תכף על הפעם הראשונה שראה אותי שם בקומנדו, לא האמין שאני יהודי. באוזניים שלי שמעתי אותו אומר לחבר שלו, אסדר עיד? זאת אומרת, אם אנחנו בכלל יהודים. ואני הבנתי אותו, ועניתי לו בספרדית שלנו, של סרוונטס. סי, סניור, סומוס ג'ודיוס. והוא שאל, מה, גם ספרדים מביאים פה לתנורים? אמרתי לו, לא, אנחנו הספרדים באנו פה מתנדבים. או, כמה שהוא צחק. או, כמה שאני התרגשתי. התנפלתי עליו במכות. אני. וככה נהיינו חברים טובים. כן, כן. אפילו שהוא היה פולוני, לאט לאט עשיתי ממנו סלוניקאי דה לוס מואסטוס. צריך לזכור שיהודי סלוניקי יגיעו לאושוויץ בירקנאו אחרי כמעט שנה או שנה וחצי של תנאים מחפירים בסלוניקי. שמוליק, אתה בעצם חוקר ספרות, חוקר ספרות לדינו. מה פתאום כתבת מחזה? אני בא באמת מתחום של מחקר בספרות, והעיסוק שלי היומיומי זה עבודה מחקרית בתחומים שונים שקשורים לתרבות הלדינו, גם להיבטים הספרותיים וגם להיבטי תרבות כלליים של יהודים ספרדים. את הכלים האלה רציתי להכיל על הבית שאני בא ממנו.